להחרג במשחקים. תודה, ערד. כמה אתם מוכנים לשלם בעבור קפה טוב? מתברר שיש בארץ חובבי קפה שמוכנים להשקיע בקילוגרם אחד של תערובת ייחודית מג'מייקה לא פחות מ-860 שקלים. ורשימת ההמתנה של היבואן כבר מלאה. עדי נגר יצאה לבדוק מקרוב אם זה שווה את המחיר. כמה כסף הייתם מוכנים לשלם כדי ללגום מהקפה היקר ביותר בעולם? ג'מייקה בלו מאונטן, כך קוראים לפולי הקפה הירוקים שהגיעו בחבית מובטחת לארץ. כמה כסף יש בחבית הזאת? 860 שקל לקילו, כפול 30 קילו. אנחנו מדברים על בסביבות 25,000 שקל לחבית הזאת, ולכן היא לא הייתה פה, היא נשמרה בכספת. פולי הקפה הנדירים גדלים אך ורק בג'מייקה, בערים המתנסים לגובה של 1,000 עד 1,700 מטרים. משפחה אחת בלבד מחזיקה בבעלות על השטח שבו צומחים הפולים. 95% מיבול הפולים מועבר ליפן, ורק 5% הנותרים מיוצא לשאר מדינות העולם. זו גם הסיבה שהוא כל כך יקר. ובחנות הקפה בחיפה, ההתרגשות גואה. כל תהליך הפתיחה וחלוקת פולי הקפה לאריזות אישיות מתבצע בנוכחות עורך דין או רואה חשבון שיפקח על התהליך. ואחרי הפתיחה, הפולים הירוקים מועברים לכלייה. מי שלא מבין בקפה יבחין בהבדלי הטעם? בוא נאמר, מי שלא מבין בכלל בקפה ינסה את זה חד פעמי, איתם ירגיש מה צריך להיות התערובת הטובה ביותר שהוא שתה אי פעם בחייו, יעשה וי וימשיך הלאה. מי שבאמת אוהב קפה, ייקח את זה כל שנה ויירשם. כמעט כל הכמות כבר הוזמנה מראש על ידי לקוחות פרטיים חובבי קפה משובח. זה קפה למיוחד, לא ליום יום. זה קפה לאירועים למיוחדים של משפחה, של האורחים, שאני מכבד אותם. בעבור קילוגרם פולי קפה כלואים תשלמו 860 שקלים, 430 שקלים יעלה לכם קילו של פולים ירוקים. שריינתי לעצמי כבר מאוקטובר שנה שעברה, קילו וחצי, חצי קילו בשבילי, וקילו בשביל חבר ברומניה. זה אותו הדבר כמו שאנשים משלמים אלפי שקלים לגבי משקאות חריפים, בקבוקי יין, וויסקי. אותו הדבר קפה, מי שאוהב קפה, מעריץ את הדבר הזה, מוכן לשלם את הסכומים האלו. אז לא אומרים לחיים על דבר? לא. לחיים אומרים על יין. אז מה אומרים על קפה? לשתות, לבריאות. הפולים של הקפה היקר בעולם בעלי טעמים פירותיים וגם חמצמצים. מי שלא מבין בטעם של קפה, אי אפשר להסביר. זאת אומרת, רק מי ששותה קפה, כמו כל דבר אחר של אהבה הזה, אוכל, שתייה, מה שנכנס לפה, הטעם הוא הקובע. אבל יש עוד מתכון מומלץ. יש לו טעם של שוקולד והוא מרוכז. עם קוניאק, זה ביחד, זה מתחבר יפה.